פעמים באמצע היום אנחנו באים לשבת ביום, בלילה אין פה מה לעשות, אנחנו כל הזמן פה. שוחים פה אפילו גם, זה בסוד נגיד לך. כן, רק כשיש מפקד שמרשה, אנחנו שוחים פה. באמצע הלילה מקפצים פה צפרדים, אתה שומע פה קרקורים. אשכרה כמו אגם. אבל ככה כשפלסטינים פה אנחנו משחקים אותה. יאללה, בדוק. واقف معك كل واحد تاع